היי, מה העניינים? טוב, קצת מוזר לדבר למצלמה, זה מרגיש כאילו אני מדברת לעצמי, אבל בואו ננסה. כבר שנים שאני כותבת ומתעדת את החלומות שלי במחברות. כל בוקר אני קמה, אני זוכרת איזה 2-3 חלומות, וכותבת אותם, ויש לי איזה 2 ארגזים מפוצצים במחברות של חלומות. וזה מאוד משמעותי לי, כי אני ככה סוחבת את זה איתי כל היום, וחושבת על זה ומנתחת אותם, וחיי השתנו בגלל חלומות משפט. אז החלטתי, עם התקדמות הטכנולוגיה, להחליף, ובמקום לכתוב את החלומות במחברות, לצלם את זה במצלמה. אז נראה איך זה יעבוד. החל ממחר, אני הולכת לחלום את החלומות שלי על מזרון חדש שאני מקבלת מאירופלקס. ייי, איזה כיף לי. אז בואו נחזיר את המחברת למקום. בבקשה. המחברת הולכת. לא מגרה. ביי ביי מחברת.